שלום תלמידים יקרים, מטרת הסרטון הזה ללמד אתכם איך מעלים ערך לויקימילון. אתם כבר עבדתם על הערך וכתבתם אותו, וסביר להניח שמילאתם טבלה שדומה לטבלה הזו. אז איך מעלים אותו לויקימילון? נכנסים לכרטיסייה חדשה ובגוגל מחפשים את המילה ויקימילון. נכנסים לויקימילון. שתי הכנות לפני שהם ממש מייצרים את הערך. הראשונה היא כניסה לחשבון, לוחצים על כניסה לחשבון בצד שמאל למעלה, כותבים שם משתמש וסיסמה ולוחצים אז על כניסה לחשבון. עכשיו הזדהיתם ואתם זכאים להוסיף ולערוך בויקימילון. עכשיו אפשר באמת לייצר את הערך. הולכים לחלונית החיפוש וכותבים פשוט שם הערך בצורה מדויקת ו-Enter. עכשיו, בגלל שהערך הזה לא קיים, אם הכל בסדר, יש בהתחלה שורה שכתוב ביצירת הדף פלוס שם הערך שלכם באתר הוויקי הזה. לוחצים על הקישור האדום שנקרא, וככה מייצרים אותו. ערך בויקימילון מאוד מאוד מובנה, ולכן אנחנו צריכים להעתיק תבנית. לשם כך, לכו ככה לעמוד הראשי, תלחצו על עכבר כפתור ימני ותפתחו קישור בכרטיסייה חדשה. קישור לעמוד הראשי של ויקימילון. בעמוד הזה, בחלונית החיפוש, תכתבו משתמש, רותי, בלי רווח, קו מחבר, WMIL, ואז אפשר לבחור כבר תבנית לדוגמה. אותו נעתיק אצלנו. כדי להעתיק אותו חייבים להיכנס למצב עריכה. נכנסתי למצב עריכה ועכשיו אני בוחרת את הטקסט כולו. עד הסוף. ועושה העתק. הולכת לערך שאני יצרתי, הערך שלי, ואדבק. זה תבנית. הוא ריק כמובן. הוא מותאם לכל ערך על ביטוי. אז עכשיו נעבור שורה שורה ונמלא את השדות המתאימים. שורה ראשונה שם ערך מנוקד אמור להיות בשורה 2 בטבלה שלכם. אני הולכת לשורה השנייה בטבלה ובוחרת את הערך. את שם הערך המנוקד מעתיקה אותו. הלאה. אחד, כאן יש לכתוב את ההסבר. הביטוי בלשונכם, הסבר הביטוי בלשונכם נמצא בשורה 7. אני יורדת לשורה 7 בטבלה, מעתיקה את ההסבר שאני כתבתי לאותו ביטוי, חוזרת לויקימילון. במקום ההוראה, מעתיקה את ההגדרה עצמה. ואפשר להוסיף פה נקודה. שורה הבא זהו משפט הראשון לדוגמה בשורה 8, אז אני אעתיק אותם עכשיו אחד אחד עד הנקודה ושום דבר לא מעבר לנקודה, שימו לב. ושוב במקום ההוראה אני מעתיקה משורה 8. יש לי דוגמה נוספת ואני אעתיק אותה גם כן עד הנקודה במקום ההוראה. נעשה את זה שוב. המקור הוא לא נכתב בהעתק הדבק, אלא על ידי תבנית שקוראים לו תבנית ציטוט. אז מה אני עושה? אחד, אני יכולה למחוק את ההוראה שפה צריך לכתוב את הציטוט. אני לוחצת על התבנית ועל הכפתור עריכה. ועכשיו אני אחליף את השדות אחד לאחד. הציטוט הוא בשורה 4, אני מעתיקה את הפסוק בשלמותו, ממנו נלקח הביטוי הזה. כמובן במקום המילה הציטוט פה מעתיקה את הפסוק. מאיזה ספר לקוח הפסוק הזה? מלכים א'. מאיזה פרק או מאיזה פסוק? זה כתוב לי פה בשורה 3, פרק ג' פסוק כ"ו. אני מוחקת את המילה פרק וכותבת במקום ג', מוחקת את המילה פסוק וכותבת במקומה כ"ו. ואז לוחצת על הכפתור החלת שינויים, והנה עכשיו יש לי ציטוט שהוא מלא עם הפסוק ועם המקורות שלו.
מלאכים א', ג', פסוק ו', במקרה הזה. הלאה, כאן יש לכתוב את הקשר הפסוק, זה שורה 9 אצלכם בטבלה. שימו לב, לכתוב את ההקשר של הפסוק שתורם להבנת הפסוק ולהבנת הביטוי בתוך הפסוק. מעתיקה, ועכשיו עושה הדבק להסבר שאני כתבתי. נשאר לנו עכשיו ביטויים קרובים. לדוגמה, בחרתי תמות נפשי עם פלשתים. ניתן פה להעתיק וללכת לויקימילון. במקום המילה ביטוי קרוב, במובן שניתן למחוק, אפשר להעתיק את הביטוי תמות נפשי עם פלשתים. בוא נכתוב את זה ידנית. אוקיי, אז הוספנו את הביטוי הזה, בואו נראה שכתבנו אותו בצורה מדויקת, כן? ועכשיו נוסיף אליו קישור. איך מוסיפים קישור לביטוי? בוחרים אותו, לוחצים על השרשרת, ובוחרים פה את הביטוי עצמו. לביטוי הזה קוראים קישור אדום, הוא יפנה לערך שהוא עדיין לא קיים בויקימילון, אבל כשהוא יהיה קיים, הקישור הזה יהפוך לכחול ויאפשר לנו להגיע לביטוי בצורה אוטומטית. דוגמה שנייה שהבאתי כביטוי קרוב, אוי לי מיוצחי, אוי לי מיצחי, גם פה אני יכולה להעתיק אותה, לבחור את הביטוי, ללחוץ על השרשרת ולבחור את הביטוי. במקרה הזה הוא כבר קיים ולכן הוא מייצר קישור כחול. בתור ביטוי מנוגד בחרתי שלי שלך ושלך שלך. תזכרו שזה לא סעיף חובה, אם אין לכם ביטוי מנוגד זה ממש בסדר. אני מוחקת את ההוראה פה ומעתיקה את הביטוי בתוך הטבלה. וגם פה אני בוחרת אותו, לוחצת על השרשרת ובוחרת קישור לביטוי הזה. עכשיו, כיוון שאין לי תרגום לביטוי, אני יכולה למחוק את כל הסעיף. וגם אין לי צורך להפנות למילה קשה מתוך הביטוי, אז אני יכולה למחוק את הסעיף הזה. קישורים חיצוניים, תשימו לב, זה לא פרק חובה, אפשר למחוק את כולו, אבל לפעמים זה מאוד נחמד להפנות לאתר אחר שמתקשר לביטוי הזה, או לערך בויקיפדיה. הערך בויקיפדיה בנוי על תבנית, כמו שראינו בציטוט. אפשר ללחוץ על התבנית עריכה, במקום המילה פתגם במקרה שלי אני כותבת משפט שלמה. כך כל מי שיגיע לערך שלי יוכל גם להגיע לערך בויקיפדיה שנקרא משפט שלמה. אין לי אתר נוסף שאני רוצה להפנות אליו ולכן אני מוחקת את השורות הבאות, ומה שנשאר לי לעשות זה לשמור. שומרים בויקימילון פירושו לפרסם את הדף. אני לוחצת על פרסום הדף, כותבת פה עריכה, מסמנת לאחרים מה עשיתי, ושוב לוחצת על פרסום הדף, והנה עלה הערך שלי.